עובדי אל על, עד לאן אתם לוקחים את זה? אנחנו, קודם כל, בוא נעשה סדר בדברים. מבחינתנו, אנחנו רואים את הדברים בצורה הזאת. ההנהלה מתאים אתכם, מתאים את הציבור. כבר כמעט שנה שלמה שהיא מבצעת בליץ תקשורתי בכל ערוץ, בכל מדיה אפשרית. גם בליץ פנים ארגוני פה בתוך החברה. נעשה לעשות הפרד ומשול בין הסקטורים. בסופו של דבר, נושא הטייסים, אנחנו צריכים להבין, וגם זה המסר שצריך לתת מהתקשורת. נושא הטייסים נידון בימים אלה בבית משפט, ושם הוא יוכרע. בוא נמתין כולנו בסבלנות להכרעה של בית המשפט. רגע, מה אנחנו בעצם לא מבינים? שמה? אתם לא מבינים דבר אחד מאוד צוות, רק שנייה, בוא תתן לי להשלים רק שנייה. צוות שיוצא לטיסה במדינה כזאת או אחרת, הוא הצוות שגם צריך להחזיר את המטוס, או שהוא אמור לחזור במחלקת עסקים במושבים המרופדים? אז אתה עוד פעם זורק את הדברים האלה. לא, אני שואל, בגלל זה אתה פה כדי להסביר. אני עונה לך עוד פעם, זה בעצם לא מהות הסכסוך. מהות הסכסוך זה בעצם שההנהלה מסתירה מכם, מציבור הנוסעים, מהעובדים, מכולם, שטסים בחברת אל על. יש פה עוול שנעשה לציבור. יש פה טרגדיה שנעשית באל על. איזה, אתה מדבר במילים גבוהות, אבל אתה לא אומר שום דבר, שום פרט. תסביר על מה אתה מדבר. אז עוד פעם, נושא הטייסים, אני עוד פעם חוזר על זה, נושא הטייסים נידון בבית משפט. אנחנו לא נכריע. הרי אם הנהלת אל על הייתה צודקת, היה כבר מוכן, הנושא הזה היה מוכן. מה זה נושא הטייסים? על מה אתה מדבר? מה אתם אומרים? על מה שאתם כרגע טענתם כרגע... אז מה אתה טוען? בסדר. אני ממשיך את התשובה לשאלה שלך. אתם טענתם כרגע שהטייסים טסים בטיסות הלוך וחוזרים אחר כך בכיסאות ביזנס. אז גם הנושא הזה כרגע נידון בבית משפט. אין עליו כרגע הכרעה. אבל זה נכון או לא נכון? כרגע הדבר הזה הוא נכון, אבל זה לא מהות הסכסוך. אתם לוקחים את זה למקומות שאנחנו לא בעצם רוצים להימצאות בהם. יש 5,500 עובדים באל על שמרוויחים פחות משכר מינימום. אתם כרגע מתעסקים ב10% מעובדי אל על, שזה 600 טייסים מתוך 6,000 עובדים, ושמים את כל הפוקוס על 10% במקום על 90%. חבר'ה, באל על מתבצעת כרגע בימים אלה טרגדיה. טרגדיה באל על. אלפי עובדים עוד מפוטרים בסוף השנה. מכונאי מטוסים, חשמלאים, דיילים, עובדים כלליים. מאות מהם הולכים לאבד את מקום פרנסתם בחודשים הקרובים. מחלקות שלמות עומדות להיסגר בגלל הקליטה של ה-787 החדש שאמור להגיע שנה הבאה. ההנהלה בוחרת להתעלם מכל זה, לא לטפל בזה, לחטט את רגליה, ליצור סחבת, אינסופית. אבל הטיסות לא יוצאות בזמן בגלל שטייסים לא מגיעים, כי הם מודיעים שהם חולים. זה מה שאתם מקבלים, זה מה שאתם, יש טייסים פנויים שמחכים, יש טייסים פנויים שמחכים כל הזמן, הם פנויים כל הזמן. ההנהלה בוחרת להשבית את החברה, לא ועד העובדים בוחר להשבית את החברה, לא הטייסים, הטייסים זמינים, פשוט מאוד, החליטו בהנהלה. מה יש לך עכשיו לומר לאותם נוסעים שתקועים במדינות כאלה או אחרות, או שהטיסות שלהם מתעכבות? מה אתה אומר לציבור הנוסעים? אני אומר עוד פעם, ציבור הנוסעים, אנחנו קודם כל מצהירים, מבחינתנו, הצער הוא גדול, את השאלה הזאת אתה צריך להפנות להנהלה, לא אלינו, אנחנו קוראים להנהלה להיכנס לנו למשא ומתן, לסגור את כל מבחינתכם אתם הולכים להחריף את המאבק כרגע? מבחינתנו אנחנו הולכים לאן שהנהלה עצמה תחליט. אם הנהלה תחליט לרדת מהעץ הגבוה שלה וטיפסה, אנחנו מוכנים אבל אריק, חתמתם הסכם עם ההנהלה לפני שנה. הסכמים כאלה נחתמים ליותר משנה. וחוץ מזה, נראה לי שאתם קורטים את הענף שעליו אתם יושבים. בסוף זאת חברה שצריכה, אתם וההנהלה צריכים להמשיך לעבוד ביחד, אבל לא יהיה לכם את מי להטיס, כי אף אחד לא ירצה לטוס איתכם. זה שוק תחרותי, אבל בדיוק את הטענות האלה, אני אנצל גם את הבמה הזאת, בדיוק את הטענות האלה, אנחנו מעבירים להנהלה, אנחנו אומרים את אותם מילים להנהלה. חברים, אני רוצה עוד פעם לנצל את הבמה הזאת, לקרוא להנהלה, להיכנס עם כל הסקטורים של כל המגזרים באל על, להיכנס למשא ומתן בשביל לפתור את הטרגדיה הזאת שקורית באל על. תסביר לי למה צריך לחתום הסכם חדש כשנחתם הסכם לפני שנה. מכיוון שההנהלה מפירה את ההסכם שנחתם לפני שנה חדשות ובקרים. היא עושה צעדים חד צדדיים. סתם אני אתן לך דוגמה. היום היה צריך להיות לנו איזשהו אירוע מסוים פה בחטיבת תחזוקה, אירוע של הסברה של הוועד עובדים לגבי העובדים שלו, להסביר להם בעצם את הצד השני. כרגע כל העובדים שומעים רק את הצד של ההנהלה. ההנהלה, כמו שהסברתי בתחילה, עושה בליץ פה בתוך אל על, לה מותר לבוא, לעשות אכיפות הסברה. אנחנו מבקשים גם שהעובדים ישמעו את הצד השני. כי בסופו של יום אנחנו צריכים להגיע להצבעה שתכריע את העתיד של החברה. אבל ברגע שיש הצבעה שהעובדים שומעים רק צד אחד, במשחק הזה הוא משחק מכור מראש. ההנהלה בוחרת להסלים את הדבר הזה, אנחנו מבקשים לרדת מהעץ. אנחנו לא רוצים להיכנס לדבר הזה, כי האסטרטגיה של הוועד, אנחנו אומרים לכם, זה הצהרה מה שאני אומר לך כרגע, כי האסטרטגיה של הוועד, תמיד בחרנו, תמיד אמרנו, בואו תנהלו איתנו משא ומתן, אבל יש סחבת, לא רוצים לנהל משא ומתן.
יש דברים שנעשים בצורה חד-צדדית. אי אפשר כבר להמשיך בצורה הזאת, ולכן הגענו לטרגדיה הזאת. תודה רבה לך, אריק בניסטי, נציג ועד עובדי אל על, תודה רבה לך.